ידידים יקרים, הזדמנות להיפגש איתכם גם בדרך הזאת, לקראת הימים הנוראים וגם הסוכות, ולאחל לכם שנה טובה, ולהודות לכם על העזרה המתמדת לישיבתנו. כפי שאתם רואים, אני על הגג של הישיבה, ורואים את העיר העתיקה. אשרינו שאנחנו במקום הקדוש הזה, ולומדים תורה במקום הקדוש הזה. ברוך השם, תלמידים באים, כל שנה תלמידים יותר טובים. אגב, גם ראשי ישיבה יותר טובים. מיניתי שני ראשי ישיבה במקומי, הרב אבישי צרויה והרב אביב צוברי, אבל אני ממשיך ללמד בישיבה רגיל, אבל הם אחראים, ברוך השם, דוחפים את העניינים טוב מאוד קדימה, אני שמח מאוד. אם כן, תודה רבה לכם, השם יברך אתכם, ואת כל אשר לכם, את כל המשפחה ואת כל הילדים, ואם תבואו לבקר מתי שאתם רוצים, ואתם תשמחו לראות, ואנחנו גם נשמח, שנה טובה.